אני הילה, אני מנגנת הבוב מגיל 8.5. החלום שלי זה היה לנגן בתזמורת, והגשמתי אותו. התזמורת שלנו היא התזמורת הכי כיפית שיש. זו קבוצה מדהימה של אנשים שמאוד מאוד אוהבים לנגן ביחד, ומאוד מאוד אוהבים לעשות מוזיקה ביחד, וזה ממש משפחה. זה מרגיש משפחה לגמרי. מוזיקה כמאזינה, מוזיקה זה בעצם הכל מבחינתי. ומוזיקה כמבצעת זה הרבה פעמים בשבילי איזשהו פאזל או חידון כזה שאני אוהבת לפצח. וכל פעם זה מפצחים אותו קצת אחרת. בקיצור, מוזיקה זה הכל.